דבר הלכה, ולאחר מכן מורה נבוכים. טעה בתפילת ראש השנה בברכה אמצעית. ולא חתם מלך על כל הארץ מקדש ישראל ביום הזיכרון, אלא מקדש ישראל והזמנים. ונזכר לאחר שהתחיל רצה, או ששעה יותר מכדי דיבור, כן, ולא יכול עכשיו לתקן את עצמו, כן, צריך לחזור מאלוקינו ולוקי אבותינו מלוך, ולכל הפחות מקדשנו במצוותיך, ולחתום בברכה כתקנה. אז יש פה כמה נקודות חשובות לתת עליהם את הדעת. דבר ראשון, רואים מכאן שאדם שטעה בברכה האמצעית בראש השנה, הוא לא צריך עכשיו לחזור על כל הברכה מתחילתה. שזה, כן, זה לוקח הרבה זמן, זה ברכה, ברכה ארוכה. לא צריך לחזור על כל הברכה מתחילתה, אלא ממלוך על כל המקום בכבודיך, או לכל הפחות מקדשן במצוותיך, שזה ממש סמוך לסיום הברכה. זו נקודה ראשונה שצריך לדעת. נקודה שנייה, והיא שיש פה הבדל בין ראש השנה לבין הרגלים. ברגלים אנחנו חותמים מקדש ישראל והזמנים, לא מזכירים את השם הספציפי של כל רגל ורגל, אלא באופן כללי מקדש ישראל והזמנים. בראש השנה אנחנו חותמים, כן, מקדש ישראל ליום הזיכרון. השאלה נשאלת מדוע, מה סיבת ההבדל? מדוע ברגלים אנחנו לא מזכירים את שם הרגל הספציפי, אלא רק באופן כללי מקדש ישראל והזמנים, ואילו בראש השנה אנחנו מזכירים את החג הספציפי, את היום הספציפי, יום הזיכרון. מה הסיבה להבדל הזה? אז בהליכות שלמה הוא מביא בהתחלה, רוצה לומר, שהסיבה היא כזאת. כי מה, מדוע אנחנו חותמים מקדש ישראל והזמנים? כידוע, כן, ההבדל הידוע בין שבת לבין רגלים, שבשבת אנחנו חותמים מקדש השבת, וברגלים אנחנו חותמים מקדש ישראל והזמנים. מה סיבת ההבדל? משום ששבת, קביע וקיים, השבת קדושתה מהקדוש ברוך הוא, ברגלים אנחנו מקדשים, מקדש ישראל והזמנים. אומר שאוזן אוירבך, מה אנחנו מקדשים? אנחנו מקדשים את ראש חודש, אנחנו לא מקדשים את הרגל. הרגל הוא כבר תולדה, אחרי שקידשנו את ראש חודש, ממילא כבר הרגל חל בזמנו. אז לכן לא שייך להגיד מקדש ישראל בפסח, או מקדש ישראל בחג המצות, או מקדש ישראל וזה מתן תורתנו, כן? משום שהנוסח הזה מזכיר שאנחנו מקדשים את הזמנים, אנחנו מקדשים את ראש חודש, אז לכן מזכירים באופן כללי מקדש ישראל והזמנים. ראש השנה לעומת זאת, ראש השנה גם ראש חודש. פה אפשר להגיד, מקדש ישראל ויום הזיכרון, שאנחנו מקדשים את ראש השנה עצמו, כי ראש השנה עצמו הוא ראש חודש. זה סיבת ההבדל. עד כאן הסבר יפה מאוד, אלא מה? מה יש להקשות לזה? יש להקשות לזה, נו תגידו אתם, על מה ההסבר הזה, ממה, מאיזה מועד יש להקשות עליו? מה? מאיזה מועד יש להקשות על, על זה? אם אנחנו, כן? אם אנחנו אמרנו שהסיבה שברגלים לא מזכירים את שם הרגל, כי אנחנו לא מקדשים את הרגל, אנחנו מזכירים את אנחנו מקדשים את ראש חודש. הרגל הוא תוצאה. ואילו בראש השנה, ראש השנה עצמו זה ראש חודש, אכן מקדשים את ראש השנה עצמו, ולכן אפשר להגיד מקדש ישראל ביום הזיכרון. הקושייה על זה היא ביום הכיפורים. יום הכיפורים גם לא חל בראש חודש, ושם אנחנו לא אומרים מקדש ישראל והזמנים, כן? אלא מקדש ישראל ביום הכיפורים. אז למה לפי, אם ההסבר הוא כמו שאמרנו, היה צריך ביום הכיפורים, לומר, גם כן, מלך על כל הארץ, כן, מקדש ישראל, והזמנים. אז זה לכאורה צריך עיון. רוצה לומר, בעניין הזה, רבי אליעזר אוירבך, כן, אולי, מכמה סיבות, אולי נאמר שמה שכתוב בזמנים, זה משום ש... הזמנים מתייחס
זמני הקציר והאסיף, כמו הזמנים החקלאיים, וזה לא שייך ביום הכיפורים. אולי שאני יום הכיפורים, בקדושתו חמורה, לכן מזכירים אותו במפורש. אולי משום ששלושת הרגלים, התוכן שלהם זהה, לכן התקנה היא באותה ברכה, לעומת, לעומת יום הכיפורים, שהתוכן שלו שונה, לכן שם הנוסח שונה בסיום החתימה. יש דבר מעניין, שמביא בספר מקור ברוך, כן, של בעל התורה תמימה, שמביא שאביו, ארוך השולחן, הראה לו שהנוסח באמת היה במועדים, מקדש ישראל, כן, ביום פלוני. אלא שהמדפיסים הדפיסו הזמנים, והכוונה הייתה שכל אחד בכל פעם נגיד את המועד המתאים. אבל השתרבבה טעות, ובמקום להגיד את שם המועד, אמרו את שם באופן כללי הזמנים. כך רוצה לומר בעניין הזה. בכל אופן, זה אם כן ההבדל בין הדברים, וכמו שאמרנו, אם הוא אמר מקדש ישראל והזמנים בראש שנה, כן, צריך לחזור. לחזור, כן, לא מספיק לומר רק את הברכה לבד, כי כך רוצה לומר בספר מתי אפרים. הוא אומר ש יאמר רק את החתימה, את החתימה לבד, כן, זה לא, אלא כן, אלא שצריך לחזור קודם לכן. טוב, אבל כמו שאמרנו, לא, כן, לא, לא ממש להתחלה, כן? כן, השאלה היא פה, כלומר, יש שרצו לומר, שאם כן אם הוא חוזר, רצה לחזור לתא בחרתנו כבר, שזה קודם לכן. תא בחרתנו זה קודם לכן, ולהגיד את כל הברכה. כל הזמן אנחנו אומר לו, שאתה בחרתנו, זה לא חלק מהברכה, זו שפה שלא מעיקר תופס הברכה. אומרת הדבר בשבתות, תשמח משה בשחרית, אתה אחד שמנחה, כן? זה לא, זה לא חלק מתופס הברכה. תופס הברכה, זה לא כן לוקנו אצלה מנוחתנו, זה תופס הברכה. כן? לפני כן זה תוספות. ולכן גם פה, לא צריך לחזור להתחלה, אתה בחרתנו, אלא חוזר ל... מלוך לכל מקום בדרך, כמו שאמרנו, וכל הפחות, קדשן במצוותיך, שזה מאוחר יותר בברכה. טוב. הרב, וזה אותו דבר גם בזיכרונות ושופרות? נכון, אותו דבר. לא צריך לחזור להתחלה לכל הפסוקים, אם הוא טעה שם פחות מצוין טעות, אבל אם הוא טעה שם, נכון? אז גם כן, חוזר לסוף, לכל הלוקרי אבותינו, נכון מאוד. שזה בעצם תופס הברכה עצמה. טוב, אנחנו במורה נבוכים, בפרק י' ח'. אנחנו בפרק י' ח' במורה נבוכים, והפרק הזה הוא עוסק בדחיית טענות אריסטו בנוגע לקדמות העולם, כן, מצד מושג האלוקים. אנחנו בפרק הקודם ראינו את הדחייה של הרמב״ם, שדוחה את טענות אריסטו בנוגע לקדמות העולם, את הוכחת אריסטו על קדמות העולם, כן, בנוגע מצד העולם. כמו שאמר שם הרמב״ם, בעצם אריסטו עצמו ידע שאין לו הוכחה, זה לא דברים מוכרחים מה שהוא אומר, רק יותר מסתברים אולי, על כל פעם הרמב״ם דחה אותם, וכאן הרמב״ם בפרק הזה, פרק י"ח, ידחה את טענות תלמידי אריסטו לטובת קדמות העולם מצד מושג האלוקים. כן? שמבחינת מושג האלוקים אי אפשר לומר שהעולם נברא, אלא צריך לומר שהעולם קדמון. נזכיר את ארבע הטענות שהעלו תלמידיו של אריסטו לטובת קדמות העולם מתוך מושג האלוקים. הנקודה, הטענה הראשונה הייתה שאם האלוקים ברא, אז משמעות הדבר שהוא יצא מן הכוח אל הפועל, וזה לא ייתכן כי האלוקים תמיד נמצא בפועל. כן, טענה שנייה הייתה שרק מי שתלוי בגורמים חיצוניים, אז הוא פועל בזמנים מסוימים, אבל האלוקים הוא תמיד
הוא לא תלוי בגורמים חיצוניים, לכן הוא פועל תמיד. טענה נוספת, שהאלוקים וחוכמתו הם דבר אחד, ואם כן, אם העולם הוא חוכמתו, ואם לכן אם הוא נצחי, אז גם העולם נצחי. והדבר האחרון, טענה האחרונה, שאיך ייתכן שהאלוקים היה בטל בזמן אינסופי, כי אם העולם נברא בנקודת זמן מסוימת, והאלוקים הוא אינסופי, אז יוצא שהאלוקים היה בטל פרק זמן אינסופי עד בריאת העולם, כן, וזה לא ייתכן. אלו היו ארבע הטענות, ונראה עכשיו איך הרמב״ם ידחה את הטענות הללו. אומר, אם כן, הרמב״ם, הדרך הראשונה, אשר הם מציינים היא זאת, אשר בא לטענתם, נצטרך להודות שהאלוקה יצא מן הכוח אל הפועל, כאשר פעל בזמן מסוים, ולא פעל בזמן אחר. ואם אני אומר שהוא יצא מן הכוח אל הפועל כשהוא פעל את זה בזמן מסוים, זה אומר שהוא לא היה שלם לפני כן, זה אומר שהיה משהו שיפעיל אותו, כן? אומר על זה הרמב״ם, ברור מאוד כיצד מפריחים ספק זה. כי עניין זה מחייב בכל מה שמורכב מחומר, בעל אפשרות ומצורה. וכאשר גוף כזה פועל בצורתו לאחר שלא פעל, היה בו בהכרח דבר מה בכוח ויצא אל הפועל. היה לו אם כן בהכרח מוציא, כן? שהמוציא הוא גרם לו לצאת אל הפועל, מכיוון שהנחה זו הוכחה מופתית לגבי צורות בעלות חומרים. אומר אם כן הרמב״ם, זה נכון, שכשאתה מדבר על חומר, אם חומר יוצא לפועל בנקודת זמן מסוימת, זה אומר שלפני כן הוא היה בפועל, ורק אחר כך הוא היה בכוח, והיה מישהו שהוציא אותו גרם לצאת מן הכוח אל הפועל. זה נכון כאשר מדובר בחומר. אולם מה שאינו גוף ואין לו חומר, אין בעצמותו אפשרות כלל. כלומר, הכוונה היא שאין אצלו מושג של פוטנציאל. כן, אפשרות זה פוטנציאל. אין אצלו מושג של פוטנציאל שאחר כך מתממש ויוצא לפועל, אלא הוא תמיד בפועל. כל מה שיש לו הוא תמיד בפועל. לכן אין הטענה הזאת מתחייבת לגביו. כלומר, הטענה שאתה טוען שהיא נכונה לגבי דברים חומריים, אינה נכונה כאשר מדובר בדברים שאינם גוף, דברים שכליים. כן? אין הטענה הזאת מתחייבת לה לגביו. ואין זה נמנע שהוא יפעל בזמן מסוים ולא יפעל בזמן אחר. זה אינו שינוי לגבי הנבדל ולא יציאה מן הכוח אל הפועל. כלומר, כאשר מדובר בדבר שהוא נבדל, בדבר שהוא ישות בלתי חומרית, אז זה שהוא יוצא לפועל בזמן מסוים, זה לא אומר שהוא היה קודם בכוח, זה לא אומר שהוא היה קודם בפוטנציאל, הוא היה כל הזמן בפועל. למה יצא דווקא בזמן מסוים, למה התגלה דווקא בזמן מסוים, זה נראה בהמשך. אבל הנקודה שכרגע אנחנו כבר דוחים אותה, הטענה שאם היציאה שלו לפועל הייתה בזמן מסוים, זה אומר שלפני כן הוא היה בכוח, כן, זה דבר שאיננו איננו נכון. כן, כן, בספר של הרב טולדנו, כן, על מורה נבוכים, שהזכרתי אותו כמה פעמים, כן, אז הוא מביא לזה דוגמה, המחשה יפה, כן, שהמושג הזה של בכוח ופועל שייך בדברים גשמיים, ולא שייך בדברים רוחניים, מביא לזה הוכחה, ראיה או דוגמה, סימן, מהמושג של אנרגיה פוטנציאלית. כן, אנרגיה פוטנציאלית. כן, כאשר יש איזשהו גוף חומרי שנמצא במקום גבוה, אז יש לו עכשיו אנרגיה פוטנציאלית. כאשר הגוף הזה ייפול כלפי מטה, כן, אז האנרגיה עכשיו תצא לפועל, זאת אומרת, הוא עכשיו משנה את מצבו, הוא עכשיו נופל ממקום גבוה למקום נמוך, ואז הוא מאבד את האנרגיה שלו. כן, אם יש מים שמסובבים טורבינה בנפילתם, אז המים האלו עכשיו מפעילים את הטורבינה, לפני שהפעילו את הטורבינה, הייתה בהם אנרגיה פוטנציאלית. אחרי שהם נפלו והפעילו את הטורבינה, עכשיו הטורבינה מסתובבת,
אבל המים האלו עכשיו איבדו את האנרגיה הפוטנציאלית שלהם, אין לה כבר את הפוטנציאל הזה, הפוטנציאל הזה כבר לא קיים, כן? זה כאשר מדובר בדבר חומרי, ולכן עכשיו הוא כבר לא יכול לסרף את הטורבינה, כי כבר אין לו את האנרגיה הפוטנציאלית הזאת. לעומת זאת, כאשר מדובר בדבר רוחני, בשכל, זה לא נכון, כן? בשכל, דווקא ככל שהוא יותר בא לידי ביטוי, אז ככה יכולתו לבוא לידי ביטוי הולכת וגדלה. לא שעכשיו, אחרי שהוא, אחרי שהמושג, אם אנחנו מדברים על, על, על מושגים מופשטים, כן? ניקח איזשהו מושג, מושג של חסד, כן? איזה שם ערכים, סולם של ערכים מסוים. הערכים הללו, כאשר הם באים לידי ביטוי, כאשר הם מתגלים, זה לא אומר שעכשיו הם פועלים פחות, כן? ההפך. היכולת שלו לבוא לידי ביטוי היא גדלה ככל שהוא מתגלה. אז זה אומר שזה לא נכון שלפני כן היה לו פוטנציאל ועכשיו הפוטנציאל מתממש, כי אם עכשיו הפוטנציאל מתממש, זה אומר שהפוטנציאל כבר לא קיים יותר. כן? זה לא נכון בדברים, בערכים, בדברים מופשטים. בדברים הללו, גם אחרי שהם יוצאים אל הפועל, הם עדיין ממשיכים לצאת אל הפועל, ממשיכים עוד יותר לפעול. כן? אז לכן, זאת ראיה שלא מדובר פה בפוטנציאל שהתממש, אלא מדובר בדבר שהוא תמיד בפועל. לכן, זה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בנקודת זמן מסוימת, זה לא אומר שלפני כן זה היה רק בפוטנציאל ועכשיו הפוטנציאל יצא לפועל, אלא זה היה תמיד בפועל. תמיד זה היה בפועל. כמו שאמרתי, למה נקודת זמן זו ולא אחרת? לזה התייחס הרמב״ם מיד. ממשיך הרמב״ם. ראיה לכך, כן, השכל הפועל, לדעת אריסטו והולכים בעקבותיו, שהוא נבדל, ופעמים הוא פועל, ופעמים אחרות אינו פועל, כפי שהבהיר אבו נצר בספרו על השכל. אז ביחס לעניין השכל הפועל, כן, מפנה כאן כן, שוורץ, לחלק א' הערה 10 לפרק ל"ז, אז נעבור רגע ברשותכם, כן, למקור שם, שנראה שם את קצת הרחבה במושג של השכל הפועל שאנחנו מדברים עליו כאן. נעבור אם כן לחלק א' הערה 10 לפרק ל"ז, כן, שנייה אחת, נגיע לזה. אוקיי, אז אם כן, כן, בסדר. אם כן, אומר פה ככה, השכלים הנבדלים, השכלים הנבדלים הם ישויות בלתי חומריות, הנאצלות מן האל, אני קורא פה, כן, בהערה 10. השכלים הנבדלים הם ישויות בלתי חומריות הנאצלות מן האל, וזאת מזאת, ושולטות במערכות גלגלי הכוכבים ובעולמנו זה. הפילוסופים האריסטוטליים הערבים שהיו מושפעים מתפיסות נאו-אפלטוניות, לימדו כי מן האל, שהוא הראשון או הסיבה הראשונה, שופע שפע שהוא שכל טהור, כמו האל עצמו, מתוך השכל הזה שופע שכל שני, מתוך זה השלישי, וכן הלאה עד העשירי, שכלים אלה ביותם שכלים טהורים חסרי חומר קרויים שכלים נבדלים. דהיינו נפרדים מן החומר, כל אחד מתשעת שכלים אלה, משפיע מתוכו אחד מתשעת גלגלי הרקיע, הנושאים את הכוכבים, כן, במשנה תורה, ספר המדע, כל יסודי התורה, הרמב"ם מדבר עליהם כעל 10 מלאכים, או צורות נבדלות מן החומר. פה יש את הרשימה של השכלים הנבדלים, כאשר כל שכל נבדל הוא סיבה לקיום אחד מהגלגלים, שכבר עסקנו בעניין הזה באריכות לעיל, והשכל הנבדל העשירי הוא קרוי השכל הפועל. אין לו גלגל, מה תפקידיו? של השכל הפועל, תפקידיו או פעולותיו של השכל הפועל הם, להוציא מן הכוח אל הפועל את הכוח השכלי הטבוע באדם.
ולהופכו לשכל בפועל, כלומר, לסייע לשכל האנושי בקליטת המושכלות. כלומר, המושכלות עצמם, כן, זה השכל הפועל, והשכל הזה, כן, הוא מסייע לשכל האנושי בקליטת המושכלות הללו. ולתת לעצמים בעולמנו זה את צורותיהם, ובאמת להוציאם אל הפועל, להקרין את השפע האלוקי אל שכלו, ואל כוחו המדמה של הנביא, ואל שכלו של הפילוסוף. לתינוק הנולד יש כוח המדבר, שהוא שכל בכוח. הוא יוצא לפועל והופך לשכל בפועל, רק כאשר אדם משכיל מושכלות. אולם הכוח המדבר אינו מסוגל לעשות זאת בלי עזרת השכל הפועל, שהוא מחבר את האדם למושכלות. כאשר שכלו של אדם מגיע לשלמות, הוא קולט מסר מן השכל הפועל, וזאת היא דרגת הפילוסוף. את הערכים, מושכלות, זה השכל הפועל. בעיה, אם נקלט מסר זה, גם בכוחו המדמה, זאת תהיה נבואה. ועוד דבר, השכל הפועל גם עניינו להשגיח על העולם שמתחת לירח, ולהעניק לדברים המתאבים את צורותיהם. כלומר, הדברים מושתים, הצורה, האידאות, זה אם כן הדברים הללו, כן, הם השכל, הם השכל הפועל. כן, יש פה דריכות, לא נעריך עוד יותר בזה, אלא די בדברים האלו לענייננו, ואנחנו נחזור בחזרה עכשיו אל הפרק שלנו. כן, אז אם כן, אני חוזר לכאן. ראיה לכך, השכל הפועל. לדעת אריסטו, והולכים בעקבותיו, שהוא נבדל, ופעמים הוא פועל, פעמים לא פועל. כפי שיבר רבו נצר בספרו על השכל, הוא אמר שם דברים אשר זה לשונם. וגלוי שהשכל הפועל אינו פועל תמיד, אלא פועל בזמן מסוים ואינו פועל בזמן אחר. זה לשונו וזאת אמת ברורה. אך אף על פי שהוא כזה, אין אומרים השכל הפועל משתנה, ולא יהיה פועל בכוח ונעשה, ולא יהיה פועל בכוח ונעשה בפועל, מכיוון שפעל בזמן מסוים מה שלא פעל לפני כן. מה זה שהשכל הפועל כן, פועל בעיתים, לעיתים כן ולעיתים לא, זה לא מעיד על שינוי שיש בו. כלומר, כשאדם קולט את המושכלות, לפני כן הוא לא קלט אותם, זה לא אומר שיש שינוי בשכל הפועל. כן? כי אין יחס בין הגופים לבין מה שאינו גוף. ואין דמיון כלל. אל תוכיח מהחוקים שפועלים על הגופים לחוקים שפועלים על מה שאינו גוף. לא בשעת הפעולה ולא בשעת ההימנעות מפעולה. לפעולת הצורות בעלות החומרים ולפעות הנבדל, קוראים בשם פעולה, רק בשיתוף השם. ולכן לא מתחייב מזה שהנבדל אינו פועל בזמן מסוים, את הפעולה שהוא יפעל לך מכן, שהוא יצא מן הכוח אל הפועל, כמו שאנו מוצאים זאת בצורות בעלות החומרים. החוקים שפועלים על השכלים הנבדלים הם חוקים שונים. כן, מבחינה זאת זה קצת דומה לדרך שבה סתר הרמב״ם, אם אתם זוכרים בשבוע שעבר, שראינו את הסתירה של הרמב״ם להוכחות על קדמות העולם מצד הבריאה, הרמב״ם העיקרון שהשתמש בו הוא שאתה לא יכול ללמוד מהחוקים שפועלים עכשיו בעולם על מה שפעל לפני שהעולם נברא. אז היו חוקים אחרים, כן? ולכן אתה לא יכול להסיק מה שיש עכשיו מה שהיה אז. אותו דבר פה, ולנו הרמב״ם, אתה לא יכול להסיק מהכללים, מהחוקים שפועלים על הדברים החומריים, שבהם אני אומר שאם זה יצא לפועל בזמן מסוים, זה אומר שלפני כן זה היה רק בכוח, זה היה רק בפוטנציאל, אתה לא יכול להסיק מזה על השכלים הנבדלים. נבדלים, הדברים החומרי, הדברים המופשטים, שהעובדה שהם יוצאים לפועל בזמן מסוים, היא לא אומרת שקודם זה היה בכוח. זה אומר אולי שהחומר לא היה ראוי לקבל את זה. האדם לא הגיע לדרגה שיכול להתחבר אל השכל הפועל. הוא לא יכול להתחבר אל להבין את הערכים האלו, לא יכול להגיע לנבואה, לא יכול להגיע לאידאות האלו. ולכן הם לא התגלו. לא בגלל שהאידאות לא היו בעולם, הם היו כל הזמן בעולם. הם יוצאים לפועל כשה... אדם מגיע לדרגה כזאת שהוא יכול עכשיו לגלות אותם. אז השינוי נעשה באדם שמוציא אותם לפועל, הוא לא נעשה באידאה, היא נשארת כפי שהיא כל הזמן בלא שינוי. אין בה עניין של פוטנציאל ושל יציאה לפועל. אבל, אומר הרמב"ם, לכאורה, הטענה הזאת שאנחנו רואים עכשיו, היא לא תסביר לנו, או לא תקדם אותנו בנושא שאנחנו עוסקים בו, והוא הנושא של קדמות העולם. מדוע? אולי יחשוב מישהו, שיש בדברים האלה התאה כלשהי. כי השכל הפועל חייב לפעול זמן מה, ולא לפעול זמן מה, לא בגלל משהו בעצמותו, אלא בגלל הכנת החומרים.
הפעולה שלא מתמידה לכל מי שמוכן, לכל מה שמוכן, ואם יש מניעה מלפעול, הרי זה בגלל ההכנה החומרית, לא בגלל השכל בעצמו. ידענה הסובר, כלומר, אז אם כן, רוצה לומר הרמב״ם, בסדר, שכנעת אותי, כן, שהעובדה שהשכל הפועל, לעתים פועל ולעתים לא פועל, אינה מעידה על כך שיש שינוי אצלו, אינה מעידה על כך שיש לו מצבים של בכוח, מצבים של בפועל. כי הוא בעצם כל הזמן פועל. המניעה, העובדה שלא מתגלה כל הזמן, היא בגלל המקבל. האדם לא מגיע לדרגה כזאת שיכול להתחבר עם אותם ערכים שהם השכל הפועל. אבל הערכים קיימים כל הזמן. זה כשאתה מדבר על פעולה בחומר, שהחומר לפעמים קולט, לפעמים לא קולט. אבל לכאורה, כאשר מדובר על הבורא, על הקדוש ברוך הוא, זה לא ככה. כן? ידענה הסובר, שכוונתנו איננה להודיע את הסיבה שבגללה האל התעלה, פעל בזמן מסוים, ולא פעל בזמן אחר. זאת אומרת כך, כשאנחנו מדברים על הבריאה, אתה לא יכול לומר שזה שלפני כן לא הייתה בריאה, זה בגלל שהחומר לא היה מספיק מוכן. כי לא היה חומר. אז פה לכאורה, הטענה שלך לא תוכל להיות מתקבלת, לא תתקבל. כשאתה מדבר על נבואה שהשכל הפועל משרה לאדם, כשאתה מדבר על איזשהו ידע שהשכל הפועל גורם לאדם לדעת, אני יכול לומר שהשכל הפועל היה כל הזמן, האדם לפני כן לא היה מוכשר לקבל, עכשיו הוא מוכשר לקבל את זה. אבל כשאתה מדבר על פעולה של הקדוש ברוך הוא שברא את העולם בזמן מסוים, אז עדיין נשארת השאלה, למה זה לא היה קודם? אם הרצון שלו לברוא את העולם היה כל הזמן, אם לא היה פה עניין של בכוח ובפועל, למה העולם לא נברא קודם? אתה לא יכול להגיד בגלל החומר, כי החומר לא היה. כן? אומר את זה הרמב״ם, ידענה הסובר, שכוונתנו איננה להודיע את הסיבה שבגללה האל התעלה פעל בזמן מסוים, ולא פעל בזמן אחר. באמת, אני לא מתייחס לסיבה. אצל הבורא, הסיבה שאמרנו קודם, אצל השכל הפועל, היא לא קיימת אצל הבורא, אני אינני מתייחס לסיבה. תכף נסביר מדוע. אין אנו מקשים מן המשל הזה, ואומרים שכשם שהשכל הפועל פועל בזמן מסוים ואינו פועל בזמן אחר, ביותו נבדל, כך האל יתעלה. אנו לא אמרנו זאת, לא הקשנו. אילו עשינו זאת, הייתה זאת עטאה. כי היינו משווים בין שני דברים שאינם שווים. אלא, מה שהקשנו והוא הקש הנכון, הוא שהשכל הפועל אשר איננו גוף, ולא כוח בגוף, אף על פי שהוא פועל בזמן מסוים, ולא פועל אותה פעולה בזמן אחר, תהיה אשר תהיה הסיבה לכך, אין אומרים עליו שהוא יוצא מן הכוח אל הפועל, ולא שיש בו עצמותו אפשרות, ולא שהוא זקוק למוציא שיוציא אותו מן הכוח אל הפועל. זו אין נקודה שרצינו להוכיח מהשכל הפועל על הקדוש ברוך הוא. לא את הסיבה למה העולם לא נברא קודם. לזה הרמב"ם לא מתייחס כאן כרגע. רק את הנקודה הזאת, שכשם שבשכל הפועל אתה אומר, שהעובדה שהוא יצא לפועל, שהעובדה שהוא התגלה בזמן מסוים, היא לא אומרת שלפני כן הוא היה רק בכוח. הוא היה כל הזמן בפועל. וזה שלא התגלה היה מסיבות אחרות, כך גם ביחס לקדוש ברוך הוא, שהעובדה שברא את העולם בזמן מסוים, זה לא אומר שלפני כן הבריאה הייתה אצלו רק בפוטנציאל, ואחר כך התממשה, אלא כל הזמן הדבר הזה היה בפועל. למה העולם לא התגלה קודם לכן? תהיה הסיבה שתהיה לכך. אבל לא בגלל שזה היה רק בפוטנציאל. לא בגלל שהיה חסר משהו לפני כן. לא בגלל שהיה צריך משהו שיוציא אותה לפועל, משהו שיגרום לו לממש את הפוטנציאל. לא. כן? הרי שירד מאיתנו, אותו ספק גדול שעורה נגדנו, מי שדוגל בכמות העולם, היות שאנו מאמינים שהוא יתעלה אינו גוף ולא כוח בגוף, ולכן לא מתחייב בו שינוי, מכיוון שהוא פעל לאחר שלא פעל. זה לא מחייב שיש שינוי. תשימו לב רק, עוד פעם, איך שאני חוזר על זה כבר, חזר על זה כמה פעמים, וגם פה הדבר הזה בא לידי ביטוי, תשימו לב איך שהכיוון שהרמב״ם הולך בו בעניין הזה, הוא הפוך מהכיוון של המדברים, הפוך מהכיוון של רס"ג. כי אצל רס"ג אנחנו ביססנו את הכל על כך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אחרי שביססנו את האמונה שהוא ברא את העולם, זה היה הראיה למציאותו, זו הראיה למציאותו, אז אנחנו ממשיכים הלאה שהוא לא גוף ולא כוח בגוף וכן הלאה. לפי הרמב"ם זה הפוך. זה שאנחנו יכולים להגיד שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, זה בגלל שאנחנו הוכחנו שהוא לא גוף ולא כוח בגוף. זה מתחיל מזה שהוא לא גוף ולא כוח בגוף.
מזה נובע שאנחנו סותרים את, את, את טענת הקדמות. כך אם כן הסדר של הדברים לפי הרמב״ם. נמשיך על הדרך השנייה. היא זאת, שלפיה מתחייבת קדמות העולם מחוסר דחפים, מקרים מתחדשים ומניעות לגבי האל. מהטענה השנייה, שהקדוש ברוך הוא לא תלוי בגורמים חיצוניים. מה שתלוי בגורמים חיצוניים? אני יכול לומר, זה לא, הוא לא עשה את מה שעשה קודם לכן, כי התנאים לא היו בשלים, היו חסרים דברים. כן? אז לכן הוא לא עשה את זה. כן? לא היה רצון קודם, היה איזשהו תנאי שהיה חסר, לא היה חומר קודם וכן הלאה. אבל להיות שביחס לקדוש ברוך הוא, אנחנו יודעים שהוא לא תלוי בדחפים, היינו ברצונות. הוא לא תלוי במקרים מתחדשים, כלומר, הוא לא תלוי בדברים שקורים, כן, שצצים בנקודת זמן מסוימת, כן, הוא לא תלוי באיזשהו גורם חיצוני, ממילא לא ייתכן שהרצון שלו יתממש רק בזמן מסוים, כי הכל היה יכול להיות גם קודם לכן. לא היה שום מניעה קודם לכן. אומר על זה הרמב״ם, פתרון הספק הזה קשה ומתוחכם. כן, פה באמת הרמב״ם נכנס לנו לעומק, אבל מאוד, מאוד מאוד יסודי, כן, בהדגשת ההבדל שבין האמונה שלנו לבין הפילוסופיה של אריסטו. כן, אומר על זה הרמב״ם כך, פתרון הספק הזה הוא קשה ומתוחכם, שמע אותו איפה, דע שכל פועל בעל רצון, העושה את מעשיו בגלל דבר כלשהו, בהכרח מחויב לפעול בזמן מסוים, ולא לפעול בזמן אחר בגלל מניעות או מקרים מתחדשים. לפני כן לא יכול היה לפעול, כי הייתה איזושהי מניעה, היה חסר משהו. עכשיו יש את כל התנאים, לכן הוא פועל. למשל, אדם רוצה שיהיה לו בית, אך בגלל מניעות אינו בונה אותו. למה? כגון שהחומר לבית אינו מוכן, או שהוא מוכן אך אינו עשוי לקבל את הצורה של הדרי כלים, הוא לא יכול ליצור את הצורה בחומר. ויש החומר והכלים מוכנים. אך הוא אינו בונה, למה? מכיוון שאינו רוצה לבנות. אינו זקוק למחסה. כן? אז זה אם כן, כמו שהגדיר את זה רמב"ם בהתחלה, חוסר דחפים. אין לו צורך. אך כאשר מתחשים מקרים, כגון חום או קור, אז עכשיו הוא צריך את המחסה, הם מחייבים אותו לבקש מחסה, ואז הוא רוצה לבנות. יתברר איפה שהמקרים מתחשים משנים את הרצון, והמניעות נוגדות את הרצון. ולכן האיש לא יפעל בגללן. אם כן, יש מקרים שהם מחדשים את הרצון, הם פועלים על הרצון שלו, כמו שבדוגמה שהבאנו כאן, כן? הקור והחום, הם שינו את הרצון שלו. לפני כן אמר, יש לי מחסה, אני לא זקוק לכלום. עכשיו יש לו נוצר קור וחום, אז עכשיו השתנה הרצון והוא כן רוצה מחסה. אז אם כן משהו אומר שהמקרים המתחדשים משנים את הרצון, ויש לפעמים שהמניעות נוגדות את הרצון. כלומר, יש רצון, אבל יש מניעה שנוגדת אותו, למשל, הוא כן רוצה לבנות בית, הוא מרגיש שאין לו מחסה, אבל אין לו את החומרים, אין לו את הכלים, אז גם הוא לא יכול לבנות. אז אם כן, מה שמשפיע כאן על העובדה שהוא פועל בנקודת זמן מסוימת, זה או שינוי הרצון, שיש מקרה ששינה את הרצון, או שהרצון היה כל הזמן, אבל הייתה מניעה לפני כן לממש אותו, ועכשיו המניעה הסתלקה ויכול לממש את הרצון. זה אם כן כאשר מדובר בסוג הזה של הדברים. הדוגמה שמביא פה מהאדם. כל זה כאשר המעשים הם בגלל דבר שמחוץ לרצון עצמו. כן? אמרנו, המקרים הם משנים את הרצון. המניעות נוגדות את הרצון. אך כאשר אין למעשה שום מטרה אחרת, מאשר שהוא מתאים לרצון, הרי שאותו רצון לא יהיה זקוק לדחפים. אותו רוצה, אף שלא תהיה לו מניעות, לא יהיה חייב לפעול תמיד. שהרי אין מטרה כלשהי חיצונית שלמנה יפעל, באופן שהיה מתחייב שיפעל להשגת המטרה הזאת כאשר אין מניעות.
שימו לב אם כן מה שאומר לנו פה הרמב״ם. אנחנו מדברים, כשאנחנו מדברים במציאות שלנו, על רצון, כן? אנחנו, יש לנו איזושהי מטרה. ואנחנו רוצים להגיע אל המטרה הזאת, ולכן אנחנו פועלים, ואת הרצון לפעול הוא למען השגת איזושהי מטרה. ואז סדר הדברים, כמו שהוכחנו, כן? יש איזשהו דחף חיצוני שגרם לי עכשיו לרצות את המטרה הזאת, כגון חם וקר ואני צריך עכשיו בית, אז הדחף החיצוני גרם לי לרצות את המטרה, כן? או שהמטרה, הרצון היה קיים כל הזמן, אבל לא יכולתי לעשות אותו כי משהו הפריע לי. אז זה כאשר מדובר באיזושהי מטרה שהיא מחוץ לרצון. אבל אנחנו פה, כשמדברים ביחס לבורא, אנחנו מדברים שאין למעשה שום מטרה אחרת מאשר עצם הרצון. אני לא רוצה את זה בשביל משהו. אני לא רוצה את הבית כדי שיהיה לי מקום לגור. אני לא רוצה את א' כדי שיהיה לי משהו אחר. עצם הרצון, זו המטרה בפני עצמה. או במילים אחרות, כן? חופש הרצון. אני רוצה. איך הם אומרים, בא לי. לא בגלל שום דבר, אני רוצה את זה. זהו. לא שום מטרה אחרת. אומר על זה הרמב״ם, כן? אני משאיר לקרוא. שהרי כאן הפעולה תלויה ברצון גרדה. כלומר, אתה לא צריך משהו אחר. אין לך איזושהי מטרה כלשהי חיצונית שאתה עכשיו פועל למענה. ואז אתה צריך לבדוק אם יש מיניות או אין מיניות, אם אני צריך אותה או לא צריך אותה. לא, עצם הרצון. ואם יאמר, אומר, כל זה נכון, אבל היותו רוצה בזמן אחד, ואינו רוצה בזמן אחר, אין זה שינוי? שקודם הוא לא רצה ועכשיו הוא כן רוצה? נאמר לו לא, כי אמיתת הרצון ומהותו, זה עניינה, שהוא ירצה ולא ירצה. ומה זה רצון? רצון זה חופש. רצון זה חופש. כן? אני מדבר על כך שאני יכול לממש את הרצון שלי. מה זה הרצון? הרצון הוא או כן לעשות או לא לעשות. או לרצות או לא לרצות. זה הרצון. אז אתה לא יכול עכשיו להגיד, טוב, אם אתה רוצה עכשיו, אם אתה רוצה עכשיו ולא רצית קודם, זאת אומרת שיש לך שינוי. לא. אין לי שום שינוי. היה לי חופש עכשיו, יש לי חופש קודם. או יש לי חופש עכשיו, היה לי חופש קודם. הרצון זה החופש. החופש הוא קיים כל הזמן. אין אצלו שינוי. אז אני אומר עוד פעם, אם אנחנו מדברים על איזושהי מטרה שאני צריך להשיג, אז עכשיו אני אומר, טוב, קודם לא היית צריך את המטרה הזאת, עכשיו אתה כן צריך אותה. קודם לא יכולת להשיג אותה, עכשיו אתה כן יכול להשיג אותה. זה כבר עניין של חוסר שהיה קודם לכם. ושינוי. אבל אם אנחנו מדברים לא על מטרה חיצונית, אלא אנחנו מדברים על עצם הרצון, דהיינו, החופש, החופש קיים כל הזמן, הרצון קיים כל הזמן. רצון ולא הכרח. אם זה היה הכרח, אני אתה שואל, נו, למה, אז למה לא עשית את זה קודם? איך אומרים, קודם לא בא לי, עכשיו כן בא לי. הרצון שלי הוא החופש, הוא קיים כל הזמן. אני יכול להחליט מה שאני רוצה כל רגע. ואם כן, אין שום שינוי בזה. זה החופש. אם כן, אך אילו אותו רצון ליצור חומרי, שיבקש במטרה כלשהי חיצונית, היה זה רצון משתנה, בהתאם למניעות ולמקרים המתחדשים. כלומר, אם הרצון היה ליצור משהו חומרי, ליצור מטרה מסוימת, אני יכול להגיד, טוב, המטרה הזאת, אתמול לא היית צריך אותה, עכשיו אתה כן צריך אותה, יש פה שינוי. אך רצון הנבדל, רצון מופשט, אשר איננו כלל למען דבר אחר, אינו משתנה. ושהוא רוצה עכשיו דבר ומחר דבר אחר, אין זה שינוי בעצמותו, ואינו מצריך סיבה אחרת, כשם שהיותו פועל ולא פועל, אינו שינוי, כפי שהסברנו. אז אם כן, היסוד פה שהרמב״ם
מוביל אותנו אליו, הוא יסוד החופש, שהעובדה שיש אצל הבורא, יש חופש, זה אומר שהוא יכול להחליט מה שהוא רוצה ומתי שהוא רוצה. וזה שהוא מחליט משהו בנקודת זמן מסוימת, זה לא בגלל שהיה חסר לו קודם לכן. לא חסר לו כלום. הוא יכול להחליט כל דבר בכל רגע. זה אם כן הנקודה שבעצם מאוד משמעותית, כי זה אומר לנו שהאמונה שלנו בבריאת העולם, היא בעצם אמונה בזה שיש חופש. בזה שיש חופש בחירה. והקדוש ברוך הוא נתן לנו משהו מהחופש הזה. כן, דיברנו על כך כמה פעמים, שהרצון זה הצינור. הרצון אותי הוא צינור. הרצון זה הצינור. הצינור שמחבר אותנו אל הבורא, הוא הרצון. אדם יש לו בחירה חופשית, יכול להחליט מה לרצות, אבל הוא לא יכול להחליט אם לרצות. כן? הרצון, אין לאדם בחירה חופשית, האם לרצות או לא לרצות. יש לו בחירה חופשית להחליט אם לרצות א' או לרצות ב', אבל האם להפעיל את הרצון או לא להפעיל את הרצון, וזה אין לו בחירה חופשית. הרצון הוא החיים. מה הקדוש ברוך הוא מחבר אותנו אליו, דרך הצינור של הרצון. אנחנו מתחבים ככה אל החופש האלוקי, דרך הרצון. וזה קשור בקשר הדוק, אם היות העולם נברא. כי אם אנחנו מקבלים את אריסטו, שהעולם קדמון, זה אומר שאין לבורא חופש. זה אומר שהעולם מתחייב ממנו כל הזמן. אם אין לבורא חופש, אז גם לנו אין חופש. וגם לנו אין בחירה. אבל אנחנו נמצאים בעולם שהכל הוא נגזר, הכל הוא כפוף לחוקים, ולא בחירה חופשית. והאמונה שלנו בבחירה החופשית, היא קשורה קשר הדוק, עם האמונה שלנו בכך שהעולם נברא. משיך הלאה. עוד יובר, שרצוננו ברצון הנבדל, נאמר עליו רצון בשיתוף, ואין דמיון בין שני הרצונות. כן? כן, זה כבר, כן, דיברתי לפני רגע, כן, על העניין הזה של הרצון שלנו, כן? והרצון של הבורא שזה החיבור, אבל כמובן לא דומה, רצון הבורא זה משהו מופשט לגמרי, בשונה מהרצון שלנו. וגם הטענה הזאת הופרכה איפה, נדבר לך שטענתנו לא הובאה על ידי דרך זאת, לידי אבסורד, זה מבוקשנו כפי שאתה יודע. אם כן, דחק כאן הרמב״ם את הטענה השנייה, שרק מי שתלוי בגורמים חיצוניים, פועל בזמנים מסוימים, והאלוקה לא תלוי בגורמים חיצוניים, לכן הוא פועל כל הזמן, התשובה זה לא נכון. נכון שהקדוש ברוך הוא לא תלוי בגורמים חיצוניים, אבל יש לו חופש, יש לו רצון, ולכן הוא לא חייב לפעול תמיד, הוא יכול לפעול בזמנים מסוימים, כי זה רצונו, לפעול בזמנים מסוימים, זה החופש שיש לו, לפעול מתי שהוא רוצה. מחילה, הרב, כן. רציתי להבין, בעצם, עצם העובדה של רצון השם, זה הבריאה, ברגע שהוא רוצה, אז זה נברא כבר, האם זה כמו ברור שאמר היה עולם, עצם העובדה שהוא מדבר, הדיבור עצמו, זה הבריאה גם כן? זה קשור? אני לא כל כך מבין פה. תראה, אנחנו לא נכנסנו פה לשאלה של תהליך הבריאה. כי אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בעשרה מאמרות, כן? וברא את העולם בדיבור, כן? אבל זה לא הנקודה שנכנסנו לה כרגע, באיזה צורה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אלא יותר לנקודה הזאת של העובדה שזה היה בנקודת זמן מסוימת. כן? Okay. זה שלל אריסטו, מה לא יכול להיות, כי אם זה נקודת זמן מסוימת, זה אומר שתלוי בגורמים חיצוניים, שלפני לא אפשרו לו, או לפני לא יצרו לו דחף לעשות את זה, רק עכשיו נוצר הדחף, והתשובה על זה של הרמב״ם, אין שום דחף ולא שום גורמים חיצוניים. יש הקדוש ברוך הוא חופש מוחלט, והוא בנקודת זמן מסוימת ברא את העולם. איך ברא את העולם? כן, על ידי אמירה, עשרה מאמרות, וכן הלאה, זה כבר עוד שאלה אחרת, זאת אומרת, אנחנו העולם. עוד בסוגיה אחרת. מחילה, זאת אומרת, עוד לפני זה, עצם הרצון, הרצון מתי שהוא רוצה בעצם. נכון. אוקיי. יש לו חופש מוחלט לרצות מתי שהוא רוצה.
עכשיו, איך הוא עושה את זה? זה יותר, אנחנו לא נוגעים בנקודה הזאת, אם זה במאמר, אם זה... אוקיי, אוקיי. נכון, זה לא בפרק הזה. אפשר לשאול שאלה? כן, רחל. כשאנחנו מתפללים, יהי רצון מפניך, שבעצם אנחנו מתפללים שהרצון שלנו יהיה כרצון הקדוש ברוך הוא, האם יש בזה איזשהו אבסורד? כי הרצון של האדם זה לא הרצון של הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא יכולים להתקרב, לא יכולים... זה רחוק מדי. זה רחוק, אבל יש, ודאי שזה רחוק מאוד אינסופי, ובכל זאת יש חיבור. יש חיבור. חז"ל אומרים על לוחות הברית, נאמר שם חרות על הלוחות, אל תקרא חרות אלא חירות. שדהיינו שמתן תורה, נתינת הלוחות, כן, זה היה חירות, חופש. ניתן לנו החופש. כן, אז כשאנחנו רוצים את רצון השם, אנחנו מחוברים אל החופש. כן, עכשיו כמובן זה מרחק אינסופי כמובן, זה לא, כן, ובכל זאת יש נגיעה מסוימת, או לא יודע, יש איזשהו דמיון מסוים, כן, בעניין החופש, ולכן משתמשים בביטוי מושאל על רצון גם אצלנו. היסוד אבל הוא שהחיבור אל הבורא זה חיבור של חופש, זה הרי הפוך מאשר, כן, אלה שלא מבינים, שרואים את האדם, את החילונים כאנשים חופשיים, ככה מתארים, כן, זה הביטוי, כלומר, מילה נרדפת לחילוני זה חופשי, כן? הם החופשיים, ושומרי המצוות הם הדתיים, שיש להם דת שמכתיבה להם מה לעשות, כן? אבל זה בדיוק הפוך, כי הדת שלנו מחברת אותנו אל הרצון של הבורא, הרצון של הבורא זה החופש. אנחנו מתחברים ככה אל החופש, ואנחנו החופשיים האמיתיים, כן? זה אנחנו. כן. הדרך השלישית, היא אשר בה מחייבים התקדמות העולם, מכיוון שכבר הופיע כל מה שהחוכמה קובעת שיופיע. וחוכמתו קדומה כעצמותו, לכן מה שמתחייב ממנה קדום. ממש, כן, היות שהאלוקים וחוכמתו הם דבר אחד, אז אם אלוקים קיים, גם חוכמתו קיימת. אומר על זה הרמב״ם, חיוב זה חלש מאוד. שרי כשם שאין לנו יודעים את חוכמתו, אשר חייבה אותם גלגלים תשעה, לא יותר ולא פחות, ומספר הכוכבים כפי שהוא, ולא יותר ולא פחות, לא גדול יותר ולא קטן יותר, כך אין אנו יודעים את חוכמתו בהמציאו את הכל לפני זמן קצר, אחרי שקודם לכן לא היה. הכל על פי חוכמתו התמידית שאינה משתנה, אולם אין לנו ידיעה כלשהי על החוק של אותה חוכמה, ומה שהיא מצריכה. שהרי לדעתנו גם החפץ נוהג על פי החוכמה, והכל דבר אחד, כלומר עצמותו וחוכמתו, כן מאמינים בתארים, כלומר, זה לא שיש לו, יש לו איזשהו תואר, כן, חיצוני, כן? או תשמע הרבה בעניין זה שדבר על ההשגחה, זה כבר מביא אותנו לעניין הדיבור להשגחה שיהיה בהמשך, בחינה זו של הדברים מבטלת את האבסורד ההוא. זאת אומרת, מילים אחרות, מה שאומר פה רמב״ם, ש... הטענה הזאת שהעולם הוא חוכמתו של הקדוש ברוך הוא. ממילא, אם הוא קדום, אז גם חוכמתו קדומה וגם העולם צריך להיות קדום, זה לא נכון. העולם הוא פעולה של חוכמתו של הקדוש ברוך הוא. הוא לא חוכמתו, הוא פעולה של חוכמתו. עכשיו, למה הפעולה הזאת הייתה בזמן מסוים ולא בזמן אחר? שאלה טובה. למה הקדוש ברוך הוא ברא תשעה גלגלים בגדלים שהוא ברא ולא פחות ולא יותר ולא בגודל אחר ולא לא קטן יותר ולא גדול יותר, למה? אנחנו לא יודעים, שאלה טובה. אז גם השאלה למה פעל, כן, למה פעל וברא את העולם בזמן מסוים ולא קודם לכן, כן, גם הדבר הזה אנחנו איננו יודעים. זאת פעולה, זה אחת מפעולות של חוכמתו, כמו שעצם הבריאה, כלומר הפרטים של הבריאה היא פעולה של חוכמתו, ואתה לא מבין למה הבריאה דווקא בנויה כך ולא בנויה אחרת, כל מיליארדי הפרטים של הבריאה, למה הם כך ולא אחרת, אתה לא יודע, אתה לא מבין, אז גם למה עצם הבריאה הייתה בזמן מסוים, הפעולה הזאת לא בזמן אחרת, גם זה אתה לא מבין, זה דבר שאתה לא יכול להבין אותו, תדע לך, השכל שלנו, כן, הוא שכל מוגבל, אתה לא יכול
להבין את הכל. זה גם נקודה מאוד חשובה, גם בהרבה דברים. אני אספר לכם סיפור. היה לפני כמה ימים, סיפר למישהו שהוא היה באיזשהו דיון, עם כאלו שטוענים שברית מילה זה דבר לא מוסרי. למה זה דבר לא מוסרי? כי אנחנו בעצם עושים פעולה בתינוק, שהוא בן 8 ימים, בלי שיש לו אפשרות להחליט אם זה מה שהוא רוצה או לא. אז יש פה אם כן דבר לא מוסרי. ככה טענו. והוא היה צריך לענות לטענה הזאת. אז אמר להם שמה זה דבר מאוד מוסרי, בגלל שיש מחקרים שמראים יש מחקרים שמראים שהעורלה זה דבר שהוא גורם מחלות, ועל ידי הסרת הברית, על ידי הסרת העורלה, אז זה דבר שמועיל רפואית, וזה דבר מאוד חשוב, כי זה נותן סימן ניכר לעם היהודי, כן, שלא משתנה, וכן הלאה עוד כמה וכמה, עוד כמה וכמה טיעונים, ושאל אותי מה דעתי על הטיעונים האלו. אמרתי לו, הטיעונים האלו טיעונים מצוינים, באמת טיעונים אחד אחד, אבל אני חושב שצריך להקדים להם משהו אחר. והוא, עצם השאלה היא יוצאת מנקודה מוטעת. כי אתה בא ואומר, זה לא מוסרי שאנחנו עושים את זה בתינוק. מי קובע מה מוסרי ומה לא מוסרי? אתה חושב שזה לא מוסרי. אבל הקדוש ברוך הוא שנתן את התורה, החוכמה שלו שונה מהחוכמה שלך, אתה לא מבין הכל. כמו שאתה לא מבין את כל פרטי הבריאה, אתה גם לא מבין את כל פרטי המצוות. ולמה אמר לעשות ברית מילה בילד בן 8? אנחנו לא מבינים. זה נובע מגאווה, מחשבה שאתה יכול להחליט מה מוסרי ומה לא מוסרי. אתה מבין הכל, אתה יודע הכל. זה דבר שנובע מגאווה. אז זו הנקודה הראשונה. אנחנו לא יכולים להבין עד הסוף, או אפילו להתחיל להבין, מה באמת מוסרי ומה באמת לא מוסרי. אנחנו יכולים להבין את זה ברמה שלנו, כן, בחיים שלנו, מה שניתן בידינו. אבל כשאתה עומד מול חוכמתו של הקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול להבין כלום. זה מכן הטענה הראשונה שצריך לטעון. אחר כך אפשר גם לומר טענות נוספות, כדי שהם יסברו את האוזן ויראו שלא אומרים את המילה הוא דבר מוסרי. אבל לאדם החילוני זה לא עונה. לאדם החילוני זה לא... אני לא יודע תשובה. אבל רגע, תן לי כבר משפט. שנייה, שמחתי רק להתייח את זה. אני מסכים מאוד שלאדם החילוני זה לא עונה, אבל צריך להדגיש לאדם החילוני שאנחנו נמצאים בנקודה מוצא שונה. קודם כל, זאת האמת. עכשיו ננסה גם להסביר לך אם תרצה. אם לא תרצה, לא. אבל נקודת המוצא שונה. כלומר, לתקוף את ברית המילה מקומית, זה לא נכון. הנקודה שאנחנו צריכים לתקוף אותה, היא קודמת לכך. האם יש בורא? האם התורה ניתנה מן השמיים? האם יש מישהו שחוכמתו גדולה מחוכמתנו? פה הנקודה הבסיסית. מתוך זה אחר כך אתה יכול להגיע גם לפרטים, אם תרצה. זו נקודה שצריך להשמיע אותה. ישכנע או לא ישכנע, אני לא אומר שישכנע, אבל זה אומר שהדיון צריך בכלל להיות מוסט למקום אחר. לא לברית המילה, אלא לנקודה אחרת. האם היה מתן תורה, האם יש בורא וכן הלאה. זו הנקודה שלאה צריך להסיט את הדיון, בעניין הזה לדעתי. אני מסכים שגם יש לנו לסבר את האוזן, והרמב"ם עצמו נותן גם טעמים מצוות, לא חולק על זה. אבל זה כבר שלב שני. יש קצת מגוחך לרוב ולהגיד שברית מילה זה כפייה על הילד, כי אחרי כן, בלי שכך וכך שנים, אתה כופה ילד את כל דעותיך ואתה מחנים אותו את מה שאתה רוצה. כל התנגרות מול ילד היא כפייה. מסכים, אני רק רציתי לומר שאנחנו, אני מסכים, אני בהחלט מסכים איתך שיש הרבה דברים שקופים על הילד, עצם הבאתו לעולם היא כפייה על הילד. אתה יכול להגיד, גם זה בכלל לא מוסרי להביא ילד לעולם. כי אתה בכלל קופה עליו חיים שלא שאלת אותם מראש אם הוא רוצה אותם. בסדר, אתה יכול גם את זה לשאול. אבל אני אומר, לפני שמגיעים לדבר הזה, יש נקודת מוצא שחשוב לדעת אותה, והיא שחוכמתנו מוגבלת. וזה גם התשובה שנותן הרמב״ם פה לאריסטו, בעניין הזה שאתה אומר, למה לא בראת עולם קודם? כי הוא לא בראת עולם קודם. אנחנו לא מבינים, כמו שלא מבינים בפרטי הבריאה, למה כך ולא אחר. טוב, אנחנו, זמננו הסתיים.